ברוכים הבאים, ערוץ טוב, ביוטיוב, באתר ובטוויטר. יש לכם פה גם קבוצת וואטסאפ להצטרף אליה, לקבל את כל התכנים שלנו לפני כולם. אנחנו עם האלוף במילואים ניצן אלון, לשעבר מפקד סיירת מטכ"ל, לשעבר מפקד פיקוד מרכז, צור איש חכם ובעל עבר חשוב מאוד. שלום, שלום. שלום וברכה. אני רוצה ש... תתייחס בבקשה לתופעת הסרבנות שאנחנו ככה לצערנו הולכת ונהיית פה, תפסה פה ממש במיינסטרים של המיינסטרים. מה אתה אומר על הדבר הזה? ראשית, אני מתנגד לסרבנות, ואני חתמתי יחד עם למעלה מ-30 אלופים וכמה רמטכ"לים לשעבר על קריאה להימנע מסרבנות ו... להמשיך ולהתנדב לשירות להגנת מדינת ישראל היהודית והדמוקרטית. יחד עם זאת, אני חייב להגיד שקודם כל אני לא חושב שכבר היינו סרבנות בפועל. אני מכיר טוב אפילו אישית חלק מהטייסים מטייסת 69, שזה קבוצה סופר איכותית של לוחמים, שבשנים האחרונות הם בחוד החנית של הלחימה הצהלית, ורבים מהם סיכנו את חייהם וביצעו במקצועיות וראויה להערכה מבצעים כנגד אותה התבססות איראנית שדיברתי קודם. הם אלה שהצטרכו לטוס לאיראן בסוף ולפעול שם. אני חושב שהם ראויים לכל שבח. מה שהם עשו, הם למעשה עוד לא, הם לא סירבו. הם הרימו כן איזה דגל אדום ואמרו לממשלה, שימו לב, אנחנו כאן, אנחנו יש לנו דעה ביחס למה שהם מבטאים כהפיכה משטרית. ואני חושב שזה לא לכבודם, הם היו צריכים להימנע ממהלך כזה של סרבנות, אבל בוודאי לא הייתי מתייחס אליהם בזלזול או שולח אותם לעזאזל או כל דבר אחר. אותו דבר גם לגבי קבוצות אחרות בקבוצות האיכות האלה של אותם אנשי מילואים שראינו מרימים את אותו דגל אדום או כרטיס צהוב לממשלה. כן, בשורה אבל... התחתונה אני חושב שצהל צריך להישאר מחוץ לדיון הזה כרגע. אני מאוד מקווה שלא נגיע למצב שמדינת ישראל לא תהיה דמוקרטית, וכל עוד היא דמוקרטית, אז בוודאי שאני קורא לכל אחד להתנדב, גם אני בגיל 58 ממשיך לעשות מילואים. כן, אבל עוד פעם, אבל אתה יודע, זה עצם זה שבכלל, למה אנחנו מגיעים למצב שמישהו שבגלל שהוא משרת ביחידה כזאת או אחרת, מובחרת יותר או מובחרת פחות, צריך להגיד, אני מרים כרטיס צהוב או כרטיס כלשהו כלפי הדרג שממונה עליו. זאת אומרת, הרי בסופו, אני לא צריך להגיד לך, אין לזה סוף. זאת אומרת, מחר יקומו גם קבוצה של גולנצ'יקים, שאולי אין להם את העוצמה האווירית לתקוף באיראן, אבל למה לא בעצם? א', כבר יש קבוצות גם של גולנצ'יקים וגם של גבעתי וגם של אחרים שראיתי כבר... מבטאים את אותם עמדות, זה באמת לא מנת חלקם של איזושהי קבוצה שולית או איכותית בצהל, אלא תופעה יותר רחבה. עוד פעם, האמירות הן לא אמירות של סרבנות, אלא אמירות של אם וכאשר מדינת ישראל לא תהיה דמוקרטית, אנחנו נתקשה לשרת. איך מודדים את זה? אבל אמירה. אתה מבין? אני שואל אותך. רגע, איך... תן לי, אני הבנתי טוב את השאלה, אני אנסה לענות עליה. כן. באמת כל עוד מדובר במדינה דמוקרטית וממשלה שפועלת כממשלה של מדינת ישראל היהודית והדמוקרטית, אז אף אחד לא יכול לבחור את המשימות שלו. כל אחד צריך לעשות את המשימות שאותה ממשלה מטילה עליו, בלי, בין אם זה בוצחן בעיניו או בין אם הוא מתנגד לה. אבל אם חס וחלילה נגיע למצב של מדינה שאינה דמוקרטית והצבא פה הוא צבא העם, ובמהלכים חקיקתיים כאלה ואחרים יהיו הנחיות של הממשלה שהן לא חוקיות, או לא... שם עובר איזשהו גבול של ציוד, כן. ואני חושב שאנחנו צריכים אותך. לעשות הכל כדי לא להגיע לשם. ברור. אני שואל אותך רגע, אם מחר אנחנו, אני מחליט, או עוד זה קבוצה זה. אחרת, מחליטה שהמדינה הזאת לא מספיק יהודית, אנחנו מדברים תמיד על יהודית דמוקרטית, אתה אומר, גם אם יש קבוצה של טייסים שתחליט שמחר, אם השמאל יעלה ולדידם להבנתם, המדינה מפסיקה להיות מדינה מספיק יהודית מבחינתם, גם הם צריכים, אתה אומר, יש להם את הלגיטימציה להגיד, חברים, עד כאן אנחנו באנו להיות פה במדינה יהודית, זה לא לתאמן אותם מספיק יהודים, אפשר לעשות, אנחנו יכולים להפעיל ולהגיד שעד כאן, חברים, יש פה כרטיס אדום?
אתה חושב שזה לגיטימי? לא, זה לא עניין של שמאל, זה לא עניין של שמאל וימין. וההשוואה הזאת היא בין האם המדינה מספיק יהודית או זה, ראה, צבא הגנה לישראל, בסדר? הוא צבא של מדינת ישראל, הוא צבא העם, הוא פועל מכוח העם, והוא לא יכול לפעול בלי אמון של הציבור בצבא. אבל איך אתה מודד אמון של ציבור? אתה מודד מה הטייסים חושבים או מה אמרו בקלפי? איך אנחנו מודדים את אמון הציבור? א', הממשלה בעיניי היא ממשלה לגיטימית שנבחרה בקלפי ברוב קולות ויש לה מנדט. ואני לא חושב שיש לה מנדט לשנות את שיטת הממשל בישראל. אני מקווה שהיא גם לא תעשה את זה. אבל אני חושב זה ויכוח, אבל אני לא מבין למה, זאת אומרת, זה שעכשיו אנחנו לוקחים קבוצה מסוימת שחושבת, וזה בסדר גמור, חושבת שמדינת ישראל עכשיו, הרפורמה המשפטית, יש הרי ויכוח, נכון? יש כאלה שאומרים שהרפורמה המשפטית מחזירה את הדמוקרטיה, ויש כאלה שאומרים שהרפורמה המשפטית לוקחת את הדמוקרטיה לאחור. בסדר? זה ויכוח. אנחנו, יש בימין חושבים שזה טוב לדמוקרטיה, ויש כאלה שחושבים שלא. עכשיו, את הוויכוח הזה, איך אנחנו מנהלים? אנחנו מנהלים אותו עם כל אחד שיש לו עכשיו איזשהו כוח אזרחי, צבאי, הוא מפעיל אותו ומחווה את דעתו, או שאנחנו מכריעים אותו כמו שעד עכשיו הכרענו בתוך הכנסת. א', מכריעים אותו בקלפי ומכריעים אותו בכנסת, אבל במדינה דמוקרטית יש מקום למחאות אזרחיות, צריך לתת, מצוין. יש משקל לזה שמאות אלפי אנשים יוצאים לרחובות בכל מוצאי שבת. מצוין. זה לא משהו שבדמוקרטיה מתעלמים לא ממנו. אני אומר, בזה עכשיו, אנחנו לא מתווכחים, אומר... לגבי הרחובות אנחנו לא מתווכחים, אנחנו מתווכחים לגבי הצבא. אנחנו, אז... שם הוויכוח שלנו. אני חתמתי על מכתב שמתנגד לסרבנות, כן? וקורא לאנשים לשרת. אני אומר עוד פעם, האמירה האם המדינה דמוקרטית או לא, היא לא רק עניין של מה אני חושב ומה אתה חושב ומה מישהו אחר חושב. יש שמות מידה למה היא מדינה דמוקרטית. בסדר? אחת מהן זה למשל הפרדת רשויות. אם יהיה כאן מצב שרשות מבצעת היא בעלת כוח בלתי מוגבל, והיא גם משתמשת בכוח הזה באופן בלתי מוגבל, ללא בקרה שיפוט, אז יש פה פגם בדמוקרטיה. זה הדבר ש... זה ויכוח חשוב, אלוף ניצן אלון, אני אומר, הוויכוח הזה הוא חשוב מאוד. מה טוב למדינת ישראל ומה דמוקרטי ומה לא דמוקרטי? זה לא הדיון שאנחנו מנסים לעשות כאן. אנחנו מנסים לעשות את הדיון, האם כשאנחנו עושים את הדיון האזרחי הזה, אני שם על עצמי את כנפי הטייס, או לחילופין את העץ מגולני, ושם, ועושה את הוויכוח הזה בשמו, כביכול מאיים, חברים, תראו, הכוח שלכם, תזכרו טוב מאוד שאני פה נמצא על תנאי, בסוף אי אפשר לברח מהסאבטקסט הזה. הוויכוח שאנחנו עושים הפרדה, זה מצוין, הוויכוח שאנחנו, אפשר לעשות אותו בינינו, דיון כלשהו, אפשר לצאת לרחובות, הכל בסדר. אבל אם אנחנו יוצאים לדיון הזה עם הקומטות, ועם הכלים שהפקידה בידינו מדינת ישראל, זאת השאלה. אז עוד פעם, אני חוזר על זה. קודם כל, אני נגד סרבנות, ואני קורא לאנשים להמשיך ולהתנדב לשרת, ותזכור שאותם אנשים משרתים לא רק מכוחו של צו, הם מתנדבים. לא משנה אם זה טייסים שבאים כל שבוע לכאורה באופן חריג והתנדבותי, לא משנה אם זה עכשיו חייל בגולני שמוקפץ בצו 8 לתגבר באיוש כי יש מתיחות בחווארה, זה לגיטימי גם שאנשים, זה לגיטימי שאנשים ישתמשו כקבוצה אפילו, כן, בכוח שלהם, בתוארים שיש להם, בדרגה שיש להם, בתואר דוקטור או פרופסור או אלוף במילואים או טייס לשעבר, שהוא בא להביע ביטוי אזרחי, זה לא לגיטימי לסרב לשרת שיש מדינה דמוקרטית שקוראת לך לעשות את זה. כן, אבל רגע, אבל אתה מבין שברגע שאתה אומר לו, אתה מותר לך להתאגד תחת התפקיד שלך בתוך הצבא, אתה לא אומר עכשיו שזה אתה מסרב. אתה רק אומר שאני פה בשם הדבר הזה, כאילו, אתה מבין, אני רוצה לחזור לדוגמה הקודמת, אני שואל אותך, האם נראה לך לגיטימי שחבורה של אנשים שמאמינים, כן, מסורתיים, זה לא משנה, דתיים, חילונים, זה לא משנה, מסורתיים, חושבים שמדינת ישראל עכשיו עושה מעשה לא יהודי מבחינתם, בזה שהיא מכניסה חמץ
מכניסה חמץ לתוך, אני אתן לך דוגמה, אם מדינת ישראל אומר, מכניסים עכשיו חמץ לבתי החולים, או לצורך העניין, מחליטים לגרש, לעשות מעשה מבחינתם אנטי-ציוני, לגרש יהודים מחבל עזה. האם לגיטימי להגיד להם, חברים, תשמעו, אופ, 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 עד כאן, אנחנו לוחמים, קצינים, תדעו לכם שאנחנו שמים פה כרטיס צהוב לצבא. בוא נשאל אותך ככה, זה לגיטימי, עזוב את כל הדוגמאות, זה לגיטימי בעיניך? לגיטימי לעשות זה כמחאה אזרחית, לא לגיטימי בעיניי לסרב לשרת. לא אמרתי לסרב, אני שואל אותך האם זה לגיטימי, האם היה לגיטימי שקבוצה כזאת תגיד בזמן ההתנתקות, חברים, כרטיס צהוב, הייתה לגיטימציה לדבר כזה? קודם כל היו תופעות כאלה מאוד רחבות, כן? היה צרבנות בהיקף של... היו, כל אתה יודע, יש, אפשר לחזור קצת להיסטוריה הקרובה, היא מתועדת ודי קל לבדוק אותה, כן? כן. אבל דברים דומים למה שאנחנו רואים היום במחאות, כולל חסימות כבישים, או סרבנות אפורה, היו בהיקפים לא יותר קטנים. סליחה, אני אומר עוד פעם, אנחנו נראה לי שפחות או יותר בני אותו גיל. אתה זוכר הופעה כזאת של קצינים, אני זוכר בדיוק הפוך, אני זוכר שכשמישהו צייץ על המילה, של איזשהו משהו שמתקרב לסרבנות, המדינה הזאת בערה. לא, אני לא מדבר איתך על מכתבים כאלה, מכתבים כאלה בכלל לא היו. לא, היה בפועל סרבנות אפורה, והיה גם נטייה, כולל אני כמפקד, שלקחתי אנשים שידעתי שיהיה להם קשה, או שאמרו לי שיהיה להם קשה להשתתף במשימות מסוימות, ושמתי אותם במשימות אחרות. אבל אני שם את זה רגע בצד, כי בעיניי זו תופעה שלילית, אני לא רוצה שזה יקרה. לא כן, בצד אתה אומר משהו. שהתופעה הזאת היא דבר שאתה מקבל אותו. אתה היום, לא כסרבנות, אני מדבר עוד פעם. אתה אומר שמותר היום, אתה אומר שגם מותר היה להם וגם אחר, כן, לצורך העניין, אם מישהו יחשוב שמותר לתת, שבעיניי לא לגיטימי, שמדינת ישראל תממן, שמשרד הבריאות יממן ניתוחים להטאבים, לצורך העניין, לטרנסג'נדרים, אז אני אגיד, חברים, תשמעו, עד כאן. אבל אתה משווה פה תפוחים ותפוזים כאילו זה אותו דבר, כן? אני לא מדבר כאן על זה, אני מדבר... בעינינו, אבל אתה יודע שיש אנשים שיותר חמור בעיניהם ללכת נגד היהדות מאשר נגד תפיסות ליברליות, מה שמכונה דמוקרטיות, אבל אתה יודע, אנחנו בסוף הדמוקרטיה בצורה פשוטה שלה, הבצורה הפשוטה שלה היא שלטון של העם, שההכרעה היא בידי העם. העולם הערכים שאנחנו מסורים... היא עוד כמה דברים, היא גם בוודאי אין דמוקרטיה בלי רוב, דברים, כן? נכון. אבל אין גם דמוקרטיה רק עם רוב, כן? ולכן אני לא מדבר על להכניס חמץ לזה, או לעשות דברים אחרים שלכאורה פוגעים באיזשהו ציבור ליברלי, אוקיי? זה לא יהיה לגיטימי לציבור ליברלי להגיד אני לא משרת, כי אין אפשרות להתפלל באופן מעורב בכותל המערבי. בוא לא נביא את זה לידי אבסור. למה לא? אבל אתה מבין שזה מבחין. רגע, תקשיב. אם יש כוונה לעשות שינוי מהותי, שאני חושב שלא אתה רוצה אותו ולא אני רוצה אותו, ורוב הימין הישראלי לא רוצה אותו, שמדינת ישראל לא תהיה מדינה דמוקרטית, שבידי השלטון יהיה כוח בלתי מוגבל, בלתי מרוסן, בסדר? הוא יוכל לתת פקודות לצאת למלחמה ללא אמון העם והציבור, וכל מיני דברים כאלה, שם יש איזה גבול שאני חושב ש... הציות הוא לא בלתי מוגבל, ואני חושב שיש לגיטימציה להרים איזה דגל אדום ולהגיד חבר'ה אל תגיעו לשם. אני חושב שזה אינטרס של הימין ואינטרס של השמאל, זה חוצה ימין ושמאל, זה חוצה דתיים וחילוניים, זה חוצה עדות, זה חוצה כל דבר. כן, מה שאתה אומר מצוין. אתה מבין שמה שאתה אומר הוא בדיוק שיקוף הפוך של המציאות, ההפך, אנחנו יודעים לפי תוצאות הבחירות שחוצה ימין ושמאל, יש קונצנזוס רחב לזה, שבית המשפט העליון ערץ בנו וקבל את אזרחי ישראל לעולם ערכים שהוא לא מעוניין בו, הוא קבל את צהל, הוא קבל את התרבות, הוא התערב ביד גסה, בהמון המון תחומים שאין לו שום זכות, והוא לא קיבל שום מנדט ואין שום יכולת לבקר אותו, יש לזה יש קונצנזוס במובן הזה שהבחירות, אמרו, חד משמעית, שאת העריצות הזאת של בית המשפט צריך לעצור. עכשיו, אני לא רוצה לעשות את הוויכוח הזה בינינו בהקשר הזה, רק אני אומר לי, כשאתה אומר לי, יש קונצנזוס, אני אומר לך, הקונצנזוס הוא הפוך. איך למדוד את זה? איך למדוד את זה? נסתכל בקלפי. האם השאלה, אם כשהתוצאות הן לא כמוכנו...
בוא נסתכל רגע על העובדות. אני שירתי 35 שנים בצבא. הייתי מח"ט ביהודה ושומרון, מפקד אוגדה ביהודה ושומרון, אלוף פיקוד. יש לא מעט בגצים כנגדי, כן? כמפקד כוחות צה"ל ביהודה ושומרון. הייתי לא מעט פעמים בבגץ. תמיד קיבלתי גיבוי מבגץ דרך אגב. זאת אומרת, המושג הזה שבגץ פוגע בחופש הפעולה של צה"ל וזה, הוא לדעתי פייק ניוז. מה זאת אומרת? נועל שכן? מה זאת אומרת? פייק ניוז מאוד רחב. אז גם אם יש איזו נקודה כזאת או אחרת שבגץ לא קיבל את עמדת מערכת הביטחון וזה זניח לחלוטין, הוא דחה את רוב הטענות כנגד צה"ל, הוא אישר סיכולים ממוקדים, הוא נתן גיבוי מלא ומופלא למערכת הביטחון, והוא גם מהווה איזשהו שכפץ, עבור לוחמי צה"ל. רגע, רגע, תן לי רגע להשלים כמה משפטים. מול מערכת הדין הבינלאומית, בסדר? למשל, החוק ההזוי הזה של סעד או חסינות עכשיו לחיילי צה"ל, הולך רק לפגוע בחיילי צה"ל, וממש נגדו. אבל עוד פעם, זה לא הוויכוח שלנו. לא, לא, אני רק אומר לך שמה שהצגת כאיזה אמת ברורה ומוחלטת, כאילו יש איזה עריצות בגץ וכולי, בגץ שיפסל 20 חוקים במשך 30 שנה, הוא לא עריץ. ואני חושב שאנחנו יכולים לשמוח שיש לנו משפטית. אתה מבין, רגע, אני לא מבין. רגע, רגע, ועדיין, אני מאוד אשמח אם יעשו תיקונים סבירים במערכת המשפטית. בסדר? אז רגע, אז אוקיי. אבל אתה, זה שצריך לעשות תיקונים, קודם כל, אני רוצה לחזור לדברים, התחומים הם ברורים, כמו שאמרת, נדבר עובדות. בגץ התערב בפרסי ישראל, סגר את ערוץ 7. אני אגיד לך, זה לא נראה לי הוויכוח שלנו צריך להיות. יש עשרות נושאים שבהם בגץ התערב ולקח על עצמו מדיניות שהוא לא קיבל את המנדט. הוא שם את עצמו מעל הרשות הנבחרת. הדבר הזה הוא אנטי דמוקרטי במהותו. עכשיו, עוד פעם, אנחנו עוברים להיות בוויכוח עכשיו, האם הרפורמה טובה או לא טובה. זה לא הוויכוח שלנו. הוויכוח שלנו צריך להישאר במקום, האם אנחנו עושים את הוויכוח הזה ברמה האזרחית, או שאנחנו מכניסים את צה"ל לסיפור. אז אתה מצד אחד אומר, שמע, אני נגד סרבנות, מצד שני אתה אומר, חברים, אתם יכולים להשתמש בכוח שלכם, שאתם מטיסי, סוג של אקדח. מה אתה מתכוון שאתה אומר להשתמש בכוח שלכם? זאת אומרת שאנחנו... זה לגיטימי בעיניי שמישהו יוצא לרחוב ואומר, אנחנו קבוצת כלכלנים, אנחנו קבוצת אנשי משפט, אנחנו קבוצת הייטק, אנחנו קבוצת קצינים, ואנחנו נגד הרפורמה או בעד הרפורמה. אני מדבר על הצבא. אני מדבר על הצבא. אנחנו, את השיחות, יש כמובן מה לדבר על על הכלכלה. תשמע, זה שגם נסגר בנק. עזוב את הסיפור הזה של הכלכלה. אנחנו לא ניכנס לשם. שם יש, ודאי יש גם הרבה מה לדבר. אנחנו מדברים עכשיו, האם אנשים שהם תחת הכובע שלהם, תחת הקומטה שלהם, תחת המדים שלהם, הם חותמים, בסופו של דבר הם חותמים כחיילים, אנחנו עם סוג של אקדח כלפי ממשלת ישראל. חברים, כלי הטיסה שהפקעתם בידינו, סאבטקסט, יכולים להיות מושבתים, אתם תעשו את מה שאנחנו חושבים שלא נכון לעשות. האם זה לגיטימי? אז אני אומר שוב, זה לא לגיטימי ולהכניס את צה"ל לתוך העניין הזה. אני חושב שהוויכוח הזה צריך להיות מחוץ לצה"ל במובן הזה. אבל אתה אומר את הכותרת הזאת מצד אחד, מצד שני אתה מאפשר את זה. אני אנסה להסביר את זה בצורה חדה, כי באמת זה נושא, יש בו איזושהי מורכבות. אני אומר, זה לא לגיטימי להגיד, ובוודאי לא לגיטימי להגיד אני מסרב. בסדר? לא לגיטימי לסרב לפקודות חוקיות של ממשלה, זה לא לגיטימי להימנע מלהתנדב למילואים, ולהימנע מלהגן על מדינת ישראל היהודית והדמוקרטית, אוקיי? כן. זה אני נגד באופן חד משמעי, חתמתי על זה, זה התפרסם וכולי. אני חושב שלהשתמש בטייטל שלך, כקצין או כפרופסור או כל דבר אחר, גם כקצין או גם כחייל או גם כזה, כחלק מהמחאה האזרחית, זה גבול לגיטימי בהחלט. זה לא לשים אקדח לראשה של הממשלה. תגיד, כשדן חלוץ אומר שאנו כולם מדברים פה על מרי ועל מרד, אז אתה אומר לי שזה, זה, אתה יודע, זה עיקר לא להגיד את המילה סרבנות, או להגיד מרי ולא להגיד מרד. אתה לא שומע פה את האנרכיה שמשתוללת? אני לא שומע את האנרכיה שמשתוללת. אני
שומע, ואני חושב שמה שצריך להדגיש זה לא את מה יקרה אם תהיה מדינה לא דמוקרטית, אלא בוא נפעל יחד כדי שתישאר מדינה דמוקרטית. זה הקריאה כפי שלי. כפי שאני, החייל, מאמין שצריכה להיות מדינה דמוקרטית. כפי שאתה כאזרח, וכפי שאני כאזרח, כפי שאתה כאיש מילואים, כפי שאני כאיש מילואים. על האזרחים, אבל שוב, אתה מבין, טוב, אנחנו נראה לי ממצאנו את הדיון. אני לא מתווכח איתך על המחאה האזרחית, לא על זה הוויכוח שלנו. הוויכוח שלנו, האם אנחנו מכניסים את זה לצהל, אז אנחנו מצד אחד אומרים, לא מכניסים את זה לצהל, מצד שני אנחנו אומרים, טוב, תשמעו, מותר להם גם להגיד את זה כטייסים וכאנשים בתוך הצבא. לא מכניסים את זה לתוך הצבא, אבל זה כן לגיטימי לכל אדם להשתמש בתואר שלו, ברקורד שלו, שהוא מביע מחאה אזרחית. כן, זאת לא מחאה אזרחית. בסדר? תודה רבה, אלוף מילואים, ניצן אלון. היה שיחה מעניינת, תודה רבה לך. אתם מוזמנים לעוד תכנים שלנו בוואטסאפ וביוטיוב ובאתר שלנו. תודה רבה.